אנחנו בלייב. אהלן, פרק ראשון של החשדניסטים טיווי. מתרגש, אני מתרגש. אני מתרגש. איתנו, יעקב. יעקב צדק. כן, האמת זה סוג של שידור פיילוט בעצם מה שהולך לתוצאת השידורים בחשדניסטים טיווי. הזמנתי את יעקב, חברי, שותפי. אמרתי לו, שמע, בוא נעשה משהו שייתן ערך לאנשים. הוא אמר, יאללה, אני בא, הגיע היום מירושלים. לא, זה, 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 כן, זה לא יאללה, אני בא. זה בא 5 שעות במיוחד בשבילכם. אז אם אתם רוצים לדעת בין, מה זה כוונה ורצון, זה. באתי במיוחד בשבילכם, כי טוליק יזמין, שטוליק מזמין, אני מגיע. אז מי שלא מכיר את הקבוצה, כי זה הולך למשותף בעוד מקומות, קבוצת החשדניסטים, שזה קהילת יזמי האונליין הכי גדולה בארץ. ובעצם במרוכזים יזמים, פרילנסרים, כאלו שרוצים להיות יזמים, כאלו שרוצים להיות פרילנסרים. כן. זה הרוב הקבוצה. ואם אתם רואים את זה, חפשו החשדניסטים או כנסו שם ללינק, תצטרפו. ויעקב, בוא תציג את עצמך קצת, מי שלא מכיר. מי שלא מכיר ככה, אין יותר מדי לספר. אני מתעסק בעולמות הטכנולוגיה, עולמות הפרסום והמון שנים. ומה שאני עושה בעצם, אני משלב בין הטכנולוגיה לבין עולמות הפרסום. ומייצר בעצם פתרונות אוטומטיים, אוטומציות, לשיפור תהליך השיווק. זה ככה בגדול. אוקיי. מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו הולכים לדבר היום על... שמע, קודם כל תשמעו, יעקב, אני לא הכרתי אותו לפני זה, והבנתי שהרבה הכירו, את החבר הקבוצה מכירים. הוא עושה המון דברים, והוא עושה דברים ברמה מאוד גבוהה, והוא ראה לי כמה דברים שהוא עושה מאחורי הקלעים מטורפים. וכמה כלים שהוא מפתח. אתה רוצה קצת לדבר מה אתה מפתח, מה אתה מפתח? כן, כן. אני אדבר על הכל. אגב, אתם מוזמנים, כן, לא, יכולים ומוזמנים לשאול שאלות תוך כדי, אנחנו נשמח לעזור לכם. ולענות ולהסביר יותר לעומק אם זה דברים שהם יותר ספציפיים לכם. מה שהיום אנחנו הולכים לדבר בעצם זה כל מה שנקרא מסע לקוח. מסע לקוח בעולם הדיגיטל. הרבה אנשים טועים ובעצם מנסים לגרום ללקוח, אני אקרא לזה, בעולמות הדיגיטל, לקנות מהם ישר, לצורך העניין אם זה קמפיין לידים בפייסבוק, שזה מאוד קל להם לעשות את זה, כמעט כולם יודעים לעשות את זה, או אם זה קמפיין רכישות, ואנחנו בעצם שורכים הרבה לפני, שבן אדם שלא מכיר אותנו, הוא לא יסוס לקנות. לצורך העניין אם עכשיו אני רוצה ליצור קשר עם טוליק, ואני לא מכיר אותו, והוא לא מכיר אותי, ואני אבוא ואגיד לך עכשיו, שומע, תקנה ממני את הטלפון הזה, את תגיד לי כאילו, קודם כל תגיד מה הוא רוצה ממני הבן אדם הזה, ודבר שני, ייקח לי הרבה מאוד זמן, מה שנקרא, לרכוש את האמון שלך, עד שתקנה ממני את הטלפון הזה. כי אתה א' לא מכיר אותי, ב' למה שתקנה ממני דווקא כשאתה מכיר אחרים רלוונטיים. אז בעצם על זה אנחנו רוצים לדבר היום, על כל בעצם המכלול הזה. על המסע לקוח. על המסע לקוח. אבל לפני. כן. אבל לפני, יעקב שח לפני איזה שבועיים, שלוש, אני תקשיב, יש המון כרטיסים דיגיטליים בשוק, אתם מכירים את זה. נכון. אבל אין דבר כזה, כרטיס לקוח, יש כרטיסים דיגיטליים. ואז עכשיו אנחנו נראה תמונה, תסתכלו איך בעצם כרטיס דיגיטלי נראה. אתם רואים? יש פה QR קוד, כן. שאפשר לסרוק אותו, ואחרי שסורקים אותו, אנחנו... אני רוצה לפני רגע להסביר משהו קטן. כרטיס ביקור דיגיטלי זה פשוט מקום אחד שמאגד כמה פרטים, כמו כרטיס ביקור שיש לך בפנים את השם שלך, את הטלפון שלך, את האימייל שלך, ואפשר להוסיף עוד כמה וכמה דברים, אבל בואו נעצור רגע. כי כרטיס ביקור אתה יכול לעשות גם לבד בוורדפרס, או לעשות את זה לבד על דף פייסבוק או דף אינסטגרם, ובעצם לעשות איתו דברים. כל הקטע של הדברים האלה זה להבין איך אתם חושבים ביצירתיות ומייצרים מה שנקרא תנועת גרילה בשביל להביא לאנשים חדשים סביב הדבר הזה. אני רוצה להראות עכשיו דוגמה למשהו שאני התפסתי באופן אישי, ובעצם המטרה של הדבר הזה הייתה להכניס אנשים לתוך הכרטיס ביקור הדיגיטלי, לתוך המערכת הזאת בשביל להביא לקוחות חדשים. את ה-QR קוד, נכון? כן, את ה-QR קוד. עשו את ה-QR קוד, בבקשה. כן, הנה. אז בעצם מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה דירת 3 חדרים בתל אביב, ומי שבעצם יסרוק את זה יגיע לשלומי בשביל הדירת 3 חדרים ב-850,000 שקל. אז בואו נראה מה קורה. אז בואו נראה בעצם מה קורה. כן, שני אחד. לא חברים, זה לא דירת 3 חדרים על הים, שחייבת... עכשיו בעצם שומעים את הסרטון, זה בעצם מה שקורה אחרי שסורקים את הקוד, נכון? נכון. אנחנו משנים את עולם הפרסום, עוברים לקיו החכם, מפסיקים לבזבז ניירות, מפסיקים לגרום לעצים, להיכרת מן העולם, הופכים את העולם לירוק יותר. עכשיו תירשמו לפיקסקארט, מחכים לכם. אופה. מצוין, זהו. אז בעצם מה שעשינו, מה שאני עשיתי בעקבות הדבר הזה כדי להפיץ את זה, בעצם לייצר משהו שהוא נקרא לזה שיווק גרילה, בעזרת QR, לקחתי את ה-QR, העברתי אותו לאופליין, מהאונליין, ובן אדם שסרק את זה בעצם הגיע למקום
בדיגיטל, שזה בעצם המטרה שלנו. בסופו של דבר אנחנו רוצים לדעת להביא אנשים חדשים עם הכרטיס ביקור הזה לעולמות הדיגיטל, שזה בעצם מה שיגרום לנו עוד לפני המסע לקוח לקבל חשיפות חדשות מאנשים רלוונטיים. אז עם הכרטיס ביקור, לצורך העניין שאנחנו קוראים לו פיקס קארד עכשיו, אפשר לייצר קוד QR, שבקוד QR הזה אפשר להדפיס אותו בכל מיני מקומות, בין אם זה מחוץ לחנות, בין אם זה על שלטי חוצות, לא שלטי חוצות שלא עשו תאונות, אבל בין אם זה על שלטי חוצות, בין אם זה בחנות מבחוץ, על פליירים או על כל דבר כזה או אחר. זה לא רק זה, זה גם, אנחנו הולכים לכל מיני אירועים, יש כנסים של דיגיטל. נכון. נכון. אתה בדרך כלל מחליף פרטים עם אנשים. נכון. אז היום כבר לא הולכים כמעט עם כרטיסי ביקור, אתה יודע, התפסתי איזה 500 חתיכות, אתה בא עם איזה, איזה בתיק, שנייה, אני בודק אם יש לי כרטיס ביקור. נכון. גם כל החברות האלו שאפילו זורקות לך מלא כרטיסי ביקור. מלא. מה קורה עם זה בפועל? הולך כנראה לפח, אנחנו מדברים פה גם על יוזמה שהיא אקולוגית יותר, יוזמה שמעודדת אנשים לעבור באמת לעולמות הדיגיטל, ולא לקרות עצים, ולא לגרום לזה שיהיה עוד עצים שילחו, ובאמת יוזמה אקולוגית ירוקה. שזה בעצם המטרה שלנו. אז בוא נראה איך נראה הכרטיס. כן, תראה לנו. זה רק דוגמית קטנה של הכרטיס בעצם. זה דוגמה, יש כמה תבניות שאפשר לייצר, וכמובן לייצר את הקוד QR שלנו, שזה בעצם המטרה העיקרית שלנו בתוך הדבר הזה. בסדר? אז בוא... מגניב, דרך אגב, לכל מי שרוצה בשידור עצמו, יש לינק למטה, לפיקסקארד, יכולים להירשם, הרשמה ראשונית בחינם, נכון? נכון, הרשמה הראשונית היא בחינם. אז יכולים לקבל את זה? נכון. טוב, אז עכשיו מתחיל רשמית בעצם את השידור. עם הדברים המעניינים. הדברים המעניינים. אז יעקב הוא מומחה לפרסום, באמת, מומחה לפרסום ברמות הכי גבוהות שיש. כן. ובעצם אנחנו הולכים לדבר על מסע לקוח, נכון. ואיך לקוח בעצם רואה אתכם בהתחלה, לפי מגיעים ללקוחות. נכון. אני אסביר מה זה מסע לקוח בקטנה. כן. לקוח ראה אותי בתוכנית כזאת נגיד, שידור כזה ביוטיוב. נכון. מי שיתוף של יעקב? נכון. אגב, אני תוך כדי גם משתף עכשיו, כי לא הספקתי. הוא ראה את החשדניסטים, הגיע לחשדניסטים, התחיל לעקוב אחרינו בחשדניסטים, ראה תכנים שלי לצורך העניין, לייבים שאני עולה. הגיע איכשהו לאיזה אתר שלנו, ראה באתר שאנחנו מוכרים בוט לאינסטגרם, ראה את הבוט לאינסטגרם, ראה את עדי. נכון. אמר, עדי אני מכיר אותה, ראית גם מיוטיוב. ואז הוא אומר, אולי נפנה אליהם. נכון. ואז אחרי כל הסיפור שיכול לקחת גם חודשים. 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 הוא בעצם פונה אלינו, בדרך כלל הוא פונה, תקשיב טוליק, אני עוקב אחריך. נכון. אני ראיתי דברים שלך, אני פה, אני שם. נכון. וזה נקרא מסע לקוח. מה שהרבה אנשים מנסים לעשות, הם בעצם מנסים לקצה את המסע לקוח של בדיוק. בוא. תקנה. תקנה ממני. אז בוא נבד שנייה, הטעות הכי גדולה בעצם שאנשים, תן דוגמאות קצת. אני אתן קצת דוגמאות, אוקיי. נגיד עכשיו נלך לרופא בתחום האסתטיקה, שמתחיל לפרסם על עצמו, בוא תבוא אליי, אני הרופא הכי טוב שיש. עכשיו, זה שאתה חושב שאתה הרופא הכי טוב שיש, זה נחמד והכל טוב ויפה. אבל אנשים לא מכירים אותך. כדי שהם יחשבו ככה, הם צריכים לדעת מי אתה, צריכים לקבל עליך בו, מה שנקרא פידבקים, צריכים לקבל עליך מפה לאוזן שאנחנו מכירים בעולמות האלה, מפה לאוזן טוב, אנשים צריכים לדעת שאתה מקצועי באמת. עכשיו, בשביל להבין את הדברים האלה, מה שבעצם היה לנו בעבר, זה היה מפה לאוזן. אני הייתי עושה עכשיו נגיד שפתיים, כמו שבחורות מכירות, מגדיל את השפתיים שלי, ואז הייתי הולך, לא באמת, כן? אז הייתי הולך הלאה ואומר לחבר או חברה, הגדלתי שפתיים, זה הרופא, הרופא הזה הוא טוב, אז זה עובר עליו, עובר עליו, עובר עליו. ובעצם היינו מגיעים למין מצב כזה שהרופא נהיה מומחה. אבל מה קורה היום בעולם הדיגיטלי? יש ריבוי, ומי שעושה פרסום כמו שצריך, בעצם הוא הפך להיות הפה לאוזן שלנו. אז רופא שרוצה להתחיל לפרסם את השם שלו ורוצה להביא לקוחות, הוא צריך קודם כל לעבוד על מה שנקרא התחלה של המסע לקוח, שזה בעצם המיתוג של העסק שלו. קודם כל הוא צריך למתג את העסק שלו בדיגיטל. כי אם עכשיו אני לצורך העניין ראיתי פרסום של מישהו, אני רוצה לראות מי זה הבן אדם הזה, מי זה הרופא הזה. זה אני לא קונה פה משהו בשקל. אני רוצה לדעת מי זה הרופא הזה, אני רוצה לדעת שהוא באמת רופא אמין, אני רוצה לדעת שהוא רופא טוב. אז מה זה מי זה? אומרים את זה בניית אוטוריטה, נכון? נכון, בדיוק. הבנייה של המותג שלך כמומחה, אז קודם כל זה מתחיל עם אתר אינטרנט טוב, זה מתחיל עם כתבות שמדברים עליך, שמספרים על הסיפור שלך, עם המלצות. זה מתחיל עם כרטיס ביקור דיגיטלי, זה מתחיל עם עמוד פייסבוק, עם עמוד אינסטגרם, עם עמוד טיק טוק היום. זה בעצם כל הנכסים הדיגיטליים. בוא נדבר שנייה על משהו שאני עושה, על כתבות תוכן, משהו שאתה גם עושה על עצמך. נכון. כתבות תוכן מומנות. זה נושא שאנשים לא יודעים עליו יותר מדי. כן. אבל יש אנשים לפעמים מפרסמים, כתבו עליי בוואלה, כתבו עליי בישראל היום, בתכלס הם שילמו כסף וכתבו לעצמם. כן. זה קצת מצחיק שמפרסמים את זה בריש גלי כזה. כן. אבל זה עובד. למה זה עובד? אם עכשיו תיכנסו לגוגל, תחפשו אנטולי אידלמן נכסים דיגיטליים. זה מה עולה דבר ראשון? מה עולה? כתבה בוואלה וכתבה בישראל היום. אתה יכול לחפש, להסתכל. הנה, בוא נראה תוך כדי עכשיו. אתה יכול להסתכל. לא יראו את זה למסך, אתה יכול להסתכל גם לבד. לא, כן, לא, זה הפעם הבאה בשידור הבא, חברים. אבל בוא, אתה יכול להסתכל, אנטולי אידלמן, שתי כתבות, הנה אני רואה. כתבה, כתבה, כתבה. אז
זה בעצם סוג של תחילת מסע לקוח, הוא שמע עליכם איפשהו. נכון. ראה את הכתבה, וואלה, כתבו לו, וואלה, הוא רעיון איתו, שהוא עושה ככה והוא עושה ככה. יש טופס, טופס לידים, מביא לטופס לידים, חוזר את הנציגה הטלפונית, משאירה פרטים. נכון. ובעצם ככה המסע לקוח הזה מתקיים, וכך הוא בעצם נוצר. עכשיו בואו תגיד קצת דברים שאפשר לעשות בשביל לבנות אוטוריטה חוץ מהזה, פרקטים שאנשים יכולים לעשות. אוקיי, דברים פרקטיים, תתחילו עם בניית אתר אינטרנט. א' ב' של הכל, אתר אינטרנט זה הכרטיס ביקור שלכם המקצועי יותר כמובן, זה לא כרטיס ביקור לחשיפה ראשונית, זה השלב אחרי של החשיפה ראשונית. איך אמור לראות אתר אינטרנט, אם עכשיו לא יהיה אותו בעל עסק שהוא לא הכי דיגיטלי, איך בעצם אמור לראות את זה שלו? בוא נדבר ברמה, זה משתנה עוד פעם פר, באמת פר סגמנט, אם זה אתה עורך דין, או אם אתה רופא, או אם אתה איש שיווק, או אם אתה בונה אתרים, אבל בוא נגיד ככה, בגדול, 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 יש תבניתיות מאוד מסוימת, אמור להיות לך אתר שמציג מי אתה, קודם כל, עם ההודות, אתה של החברה, על השירותים, מי אנחנו, מה אנחנו נותנים, על היתרונות שלנו שאנחנו באמת חושבים, וכמובן, כמובן, תיק עבודות ולקוחות ממליצים. זה שני הדברים שאנחנו רואים מכל העולמות שבעצם אנחנו מפרסמים איתם. זה בעצם שני הדברים הכי חשובים. לקוחות ממליצים באמת, מי עשה אצלי תכלס? מי הפה לאוזן? מי התכלס של האנשים שעשו את זה? יש לי טיפ. כן. טיפ, לקוחות ממליצים. אני כל תחילת עסק, מה שאני עושה, אני פשוט לוחץ ללקוחות שמרוצים לתת המלצה. מכיר את זה? כן, מדהים. זה חובה, חובה, חובה. עכשיו אני עושה איזה סרטון כזה קצר, מחבר את זה ברמה הכי בסיסית, סרטון. לקוחות ממליצים. התחיל עסק, חובה שיהיה לכם דבר כזה, אחרת אתם לא, במיוחד אנשים שמוכרים ברשת. נכון, נכון, נכון. זה גם עוד מעט יכניס אותנו, חברים, תוך כדי גם יותר מאוחר, אנחנו נדבר גם על קצת על עולמות הרימרקטינג, שגם לשם אנחנו צריכים את הלקוחות ממליצים האלה, גם לשם אנחנו צריכים את הדבר הזה. אז בעצם עכשיו אנחנו בעניין של המסע לקוח, בונים אתר אינטרנט, אתם בונים לעצמכם, עושים קצת כתבות, שהוא אמר, כתבות מומנות, שזה דבר מדהים, שמסביר עליכם בצורה מאוד, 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 מה שנקרא, הגיונית ומראיינת, מקשרת אליכם ועושה לכם את הכל בצורה נכונה. מינה, אני רואה את ויקי רשמו לנו. יש שם מלא שאלות פה. כן, אנחנו פה לצורך העניין התחברתי למשפט שלכם, יחסים דיגיטליים. יפה. מה זה יחסים דיגיטליים? זה מה שנקרא, אם אנחנו מפשקן, יש לזה אלף כיוונים, אבל זה מה שנקרא ברמה הבין אישית שלנו, אבל בעולם הדיגיטל, כי בסופו של דבר מה המטרה שלנו? אנחנו רוצים שאנשים יתחברו אלינו. אנחנו רוצים שאנשים ירגישו שהם עושים עסקים עם אנשים. אנשים בסוף עושים עסקים עם אנשים. הם לא עושים עסקים עם רובוטים, עוד מעט זה יהיה, כן? אבל אנשים כרגע עושים עסקים עם אנשים. וזה הבידול שלנו, לבוא ולהציג את עצמנו, להציג את הבן אדם שמולנו. אגב, טוליק, למה התחברתי לך? כי יש את טוליק. החשדניסטים, נצוין, החשדניסטים יש אלף קבוצות היום, אבל יש בחשדניסטים את טוליק, וזה מה שגרם לי להתחבר לחשדניסטים, וזה מה שגורם לי כל הזמן לצפות בלייבים שלך, לראות את הדברים שאתה מעלה, כי אני לומד מהם, ואני יודע שיש מישהו שהוא גם מלמד, יש פה אוטוריטה. עכשיו, אני רואה פה שעוד רגע... אתה חושב שאוטוריטה צריך לפתוח קבוצה? אני חושב שאוטוריטה, בין אם הוא ירצה או בין אם הוא לא ירצה, תהיה מחויב קבוצה, בין אם זה קבוצה ששואלים אותו שאלות, אנשים שהם אינדיבידואל, ובין אם זה אנשים שהם מסביבו, מתחילים כל מה ליצור איתו, ואני חושב שהיום בעולם הדיגיטלי, א', לשקט הנפשי שלו, עדיף שיהיה לו קבוצה, שהם יתחילו להתכתב אחד עם השני גם, ותוך כדי כל אחד שלומד לצורך הנה ממך, מישהו לומד ממך תחום האפליקציות, בן אדם אחר יצא ללמוד תחום האפליקציות, אתה לא תהיה זמין, מישהו אחר יענה לו על הדבר הזה. ראיתי את זה אגב בקבוצה שלך, שמישהי רשמה שהיא עבדה איתך, והיום היא התקבלה איזו חברה מטורפת של האפליקציות. זה מדהים, אבל מה בעצם זה קורה? זה בעצם מייצר לעצמך תת קבוצות בתוך הקבוצה שלך, ואנשים מתחילים בעצם סביב העולם שאתה בנית, סביב האני מאמין שלך, לייצר עוד קהילה חדשה, שבעצם משם אנחנו חיים היום. זה העולמות שלנו. העולמות שלנו היום זה קהילות. בעצם בסוף הדבר אנחנו מצרים קהילות, וזאת פעם מחזיר אותנו לנקודה שדיברנו פה על יחסים דיגיטליים. הכל בסוף זה יחסים דיגיטליים. אז שנייה, בואו נדבר על המודל שאתה לא הכרת, מודל No Like Trust. נכון, לא ידעתי איך להגיד אותו. הוא עושה אותו כל הזמן, הוא בעצם לא יודע איך להגיד אותו. אני אגיד את זה בכמה מילים למי שלא מכיר. בעצם No זה איי. שמתי לב אתה פה, כן. לייק, אהבתי מה אתה עושה, טראסט, אני בעצם מוציא את הפלאפון, מוציא את האשראי וסומך עליך. איך אנשים סומכים עליכם? הם בעצם מוצאים כסף על הדברים שאתם עושים, זה יכול להיות שירותים שלכם, נכון. יכול להיות תוכנות שלכם, כל מה שקשור לכם בעצם זה הטראסט. איך בונים את ה-No Like Trust הזה בתכלס? קודם כל, אז אנחנו בעצם דיברנו על קודם כל לבנות את הנכסים שלנו. אחרי שבנינו את הנכסים שלנו, אנחנו אסור לנו לפספס את השלב הכי חשוב שיש, לתת ערך. מה הערך שאנחנו נותנים? אם עכשיו לצורך העניין, אני, יעקב, בתור איש שיווק דיגיטלי, ואני רוצה להביא עסקים שיעשו אותי לשיווק דיגיטלי, אני צריך לתת להם ערך ולגרום להם להאמין שאני זה שיודע איך לקחת אותם קדימה. אז איך אני אעשה את זה? אני צריך לחלק להם מה שנקרא מדריכים.
אני אלמד אנשים איך לעשות את הדברים בעצמם. בואו, בן אדם שהוא עכשיו לצורך הנה יש לו עסק גדול, והוא רוצה לקדם את העסק שלו, הוא לא יעשה את זה בעצמו. אבל מה אני יכול לתת לו? אני יכול לתת לו ערך שהוא יבין מה קורה מאחורי הקלעים. איך עובד עולם הפרסום? מה זה פייסבוק? פייסבוק זה אלגוריתם. מה האלגוריתם הזה אומר? מה כל דבר קורה? זה בעצם נקרא לזה שקיפות בעולם העסקי. אני בעצם בא ונותן בעצם טיפים, מדריכים, אני מלמד אנשים, אני נותן להם בעצם את הערך הנוסף הזה שהם יתחברו אליי. עכשיו, הטראסט הזה בעולם הדיגיטלי זה טריקי, כי אם הצלחתם להבין שיש את העולם הזה של הטראסט ואתם מחברים אותו לנכסים דיגיטליים שלכם, יש מושג מאוד מאוד פשוט שנקרא פיקסל, קוד עצמה, קוד קטן שאתם שמים אותו, וכל מי שנכנס לתוך הנכסים שלכם נצבע באותו הרגע. עכשיו, אני באופן אישי אוהב לעשות את זה פעמיים. פעם אחת אני אוהב לעשות את זה ברמת הפיקסל, ברמת הפיקסל, אנליטיקס של פייסבוק, גוגל וכולי, אני צובע את האנשים האלה, זה פעם אחת, ובפעם השנייה אני אוהב לעשות גם דיבור. מה זה דיבור? אתה רוצה לקבל את המדריך שלי? אין בעיה, תקבל את המדריך, הכל טוב בחינם, אבל בוא תשיפו את המייל שלך. אני שנייה אסביר מה זה, כי הוא מהמתקדמים, הוא אוהב מאוד פיקסלים. כן. יש בפייסבוק מה שנקרא פייסבוק פיקסל, זה משהו שבעצם מקבלים פייסבוק מהביזנס מנג'ר, שזה בעצם בפונד הפרסום של פייסבוק. כן. ואפשר להטמיע אותו בכל אתר. נכון. בעוד פלטפורמה, נגיד בפיקס קארד, אפשר להטמיע? כן. גם בפיקס קארד. מטורף. כי בעצם כל מי שמגיע לך כרטיס דיגיטלי, אתם יכולים אחרי זה לעשות לו פרסומת מותאמת אישית. נכון. היי, נפגשנו בכנס של Casual Connect. נכון. למה אתה לא פונה אליי? נכון. כאילו ברמה הזאת, בן אדם יגיד, וואלה, אפשר ממש לאותו בן אדם בעצם לפרסם. נכון. שזה בעצם הריטרגט. נכון, שזה בעצם מבדל אותנו מפרסומים אחרים ברשת. אל תשכחו, בסופו של דבר, היום בעולמות החברתיים, בן אדם צופה ביותר מ-1,000 פוסטים ביום. זה המון המון מידע. אם 1,000 רופאים פרסמו, נגיד מתוכם הוא שיר 10 פילות, הוא שיר ל-10 רופאים. בסופו של דבר, מה שיעשה את ההבדל, זה מי שהביא לו את המסר המדויק יותר, ומי שהביא לו את הערך המוסף הגבוה ביותר. אז בעצם מה שהתחלתי לדבר עליו, זה בעצם קודם כל אחד, אנחנו נצבע אותם בעזרת הפיקסלים האלה, ודבר שני, אנחנו נתחיל לדבר להם בעצם תוכן שהוא איכותי וטוב, כדי שהוא יתחיל להאמין בנו. זה בעצם מה שנקרא להיות מומחה, להיות אוטוריטה בעיני בן אדם מסוים, אתה תופס את האמון שלו. בסוף שאתה תרצה למכור לו, הוא יאמין למה שאתה עושה. עכשיו, גם שאתה מוכר לו, אתה לא מוכר לו חרת. אתה מוכר לו אמת, כי אתה מוכר לו דברים שהם טובים בשבילו, והוא יודע שזה דברים טובים בשבילו, כי מלכתחילה אתה באת לעזור לו. אני לא רואה אותנו היום, באמת, אני אומר לך אמיתי, אני לא רואה אותנו היום כי הם מנסים למכור משהו מסוים. אני לא אציע משהו מסוים ללקוח שזה לא טוב עבורו. אני בסופו של דבר מסתכל על עצמי, כרופא, שחולה נקרא לזה, בא אליי, והוא אומר לי, תקשיב, כואב לי הלב, כואב לי הזה, כואב לי הזה, ואני מוצא לו פתרון. אם אני לא יודע למצוא לו פתרון, אגב, זה גם לכל החברים שלנו, הקולגות. באתי להגיד את זה בדיוק. כן, חברים, אל תציעו לאנשים דברים שאתם לא יודעים לתת, או שזה לא יהיה טוב להם. או שלא צריכים אותם, וסתם בשביל לסגור עסקה, כי זה אחרי זה יחזור לכם. זה יחזור לכם כפל כפליים, וטוב שם משמן טוב, ויום המוות, בגלל שממשיכים עם התנ"ך, אני אעצור פה. אבל חשוב מאוד באמת לדעת איך לעשות את הדברים האלה. עכשיו, בעצם דיברנו על כל העניין הזה של קהלים בתוך הנכסים. זה למה חשוב שיהיה לכם נכסים, כי אתם צריכים להתחיל בעצם לצבוע את האנשים האלה, ולהתחיל איתם בעצם יחסים דיגיטליים. בואו נדבר שנייה על נכסים, ואיזה נכסים, יש פה מלא שאלות מנכסים וזה. מה שאלו אותנו גם? גם על כרטיס ביקור, גם על הנכסים. מה הנכסים? בואו ניקח נגיד היום רופא פלסטיקאי. כן. איזה נכסים אתה בתור מפרסם ותיק, היית מציע לפלסטיקאי להחזיק? הרי איש על הכל, איש על טיק טוק, אינסטגרם, פייסבוק. נכון. קודם כל, לצורך העניין לפלסטיקאי, הייתי הולך לכיוון אחר, לכיוון של מי קהל היעד שלי? מי קהל היעד שלי? קהל היעד שלי הוא נשים בגילאי 35 פלוס, לצורך העניין. אם הקהל שלי הוא בגילאי 35 פלוס, אני אלך ואני אבדוק איפה הן נמצאות. אם הן נמצאות בפייסבוק, אני אתחיל לבנות שם את התשתית שלי. אם הן נמצאות בגוגל, אני אתחיל לבנות שם את התשתית שלי. לצורך העניין, אם עכשיו בפייסבוק, אני אתחיל לראות איך אני מייצר קהילה של טיפים. אפילו בואי, יש המון קבוצות כאלה היום, הנה יש לכם פה רעיון, תשאל פלסטיקאי. אני לא יודע אם יש את זה, יש הכל היום. יש לי קבוצה תשאל מוסכניק. אני יודע, יש תשאל מוסכניק, יש תשאל עורך דין, יש את תשאל נוכל, שזה מטעם החברות ההפוכות, סתם אין את זה. אז בעצם הייתי יוצר קהילה עם ערך אמיתי, שמשם אנחנו באים ונהיים אוטוריטות, כמו טוליק לצורך העניין. כל העולם הזה של יזמות, העולם הזה של פרילנסרים, שכל העולמות האלה, מה הוא עשה בעצם עם הידע שלו? הוא יצר קהילה סביבה. ואנשים שנכנסו לקהילה מאמינים לו. אני מה שתגיד לי היום, אני קונה, אני אמיתי. בוא תספר להם עכשיו, בכנות. באמת קונה. תגיד לי, יש משהו שיצאת לי ולא קניתי? לא. לא, יותר מזה גם, אני הצעתי לקנות דברים שהוא עדיין לא אמר לי, אמרתי לו, אני קונה. קודם כל, אני הלקוח הראשון. כל מה שטוליק עושה, אני קונה. כי אני מאמין בך. אבל, כי אני מאמין לי, כי אני באמת, כאילו, חשוב לי, עשינו משהו מסוים ביחד, כי אמרתי, וואלה, אני מאמין שזה שווה את ההשקעה. נכון. אחרי זה עשינו... חני רושמת, חני, יש דברים שאת לא יודעת,
יש דברים שאת לא יודעת. אז מי? ירשמה, תקנה ספר. יש דברים שאת לא יודעת. אנחנו, אל תדאגי, חני, אנחנו, תאמיני לי, קודם כל, קודם כל, את לפני הכל, חברים, יש את הספר של חני, זה הדבר שהוא הכי, הכי, הכי חשוב שתדעו. חפשו בגוגל סבתא בשמיים. סבתא, איך? איך זה נקרא? סבתא בשמיים. סבתא בשמיים, תחפשו בגוגל, זה לפני הכל. עכשיו אפשר להתקדם. חני, עכשיו אחרי שהוא עשה את תפרסמי את זה, וכל הקבוצה... רק את החלק הזה. את הרופא ואת החלק הזה. נעריה בסביבה. כן. אוקיי, בוא, אז בוא, אמרת לי בעצם פלסטיקאי מה צריך לעשות? נכון, אוקיי, אז בעצם דיברנו על זה, אז הייתי פותח קבוצה נגיד של תשאל פלסטיקאי לצורך העניין, ובעצם הייתי מתחיל לגלגל את זה, בסופו של דבר זה כמו כדור שלג, אתה צריך שזה יתחיל להתגלגל, הייתי מכניס 10, 20, 30 אנשים בהתחלה, שהם מטעמי, שהם מתחילים לשאול שאלות. אחרי שהם שאלו שאלות, הייתי אומר, תקשיבו, דבר מאוד פשוט, אבל רק את האנשים הרלוונטיים, לא עכשיו את אבא שלי לא צריך פלסטיקאי, ברוך השם, אנשים שהם רלוונטיים, במקרה שלנו נשים בגילאי 35 פלוס, אם צריך גם הייתי משלם להם כמה שקלים בשביל הדבר הזה, כי זה יהיה שווה לי בעתיד הרבה מאוד כסף. ואני לוקח את הדבר הזה, ואני בעצם מתחיל לגלגל את זה בתוך הקבוצה, הם שואלים כמה שאלות, ומזמינים את החברים שלהם. משם הגענו כבר לאלף אנשים, 2,000 אנשים, כבר, יש מין מספר מסוים כזה שדברים מגיעים, והם פשוט מתחיל להתגלגל לבד. זה, אני לא יודע איך לקרוא לזה נקודת ההזנק, או אני בטוח שאתה מכיר את זה. זה, אתה מגיע לנקודה מסוימת וזהו, פה זה מתפוצץ. יש לי בעיה כזאת, יש לי קבוצה בחול, פתחתי קבוצה בחול, אסטוליק, זה, אתה מכיר אותה. כן. אז לא היה לי זמן להשקיע, אז אין את הנקודה הזאת עדיין, ואני מפחד שעוד שנייה, זה גם קורה שאם אתם לא עושים את זה בזמן נכון, זה בעצם נוחת. נכון. אז כן, צריך לזה טיימינג נכון, אוקיי. אוקיי, ואז בעצם היינו מתחילים בעצם להזין את הדבר הזה, ובעצם מתוך הקהילה הזאת אנחנו מתחילים להביא אנשים, יש לנו גם אנשים שאלו שאלות אמיתיות, מישהי שיש לה שאלה לגבי העניין של פלסטיקאי. תקשיב, אין לה בושה. מוכר את הספר תוך כדי הלייב. יפה, זה מדהים. זה נגיד ניצול הזדמנויות. ריל טיים מרקטינג נקרא. איזה גדול, הנה פה איתי שואל, חני, מתי את עושה לייב? אתה רואה, זה מה שנקרא ניצול הזדמנויות, זה קלאסי. חני, את מוזמנת גם ללייב פה באולפן. גדול. חני זו אשתי, מי שלא יודע דרך אגב סתם. כן. טוב, אז דיברנו בעצם על העניין הזה, אז בעצם אנחנו מתחילים להחליץ אנשים לתוך הקהילה שלנו, ובעצם מתוך הקהילה הזאת אנחנו מתחילים לייצר מה שנקרא את הריל מני, תוך כדי הזמן. עכשיו, את שמולים אותי, יש אנשים, איך אני בא ולא מוכר להם את מה שאני עושה? בתוך הפנים. אז בואו אני אגיד לכם משהו מאוד יפה. אתם באים ומתחילים לבוא מסביב. מה זה מסביב? אתם מחלקים מדריכים רלוונטיים ולוקחים את המייל שלהם, ואז דרך המייל הזה אתם יכולים גם לדבר להם מדי פעם, לא תמיד, לא צריך להגזים. דברים פרסומיים, זה אחד. דבר שני, יש את שאלת הכניסה. בנאדם שמצטרף לקבוצה, שואלים אותו שאלות, כמו למשל, מאיפה אתה, או מה רלוונטי. ויכול להוסיף עוד שאלה אחת קטנה. שאומרת, מה מספר הטלפון שלך, כמובן, במידה והוא רוצה, הכניס מספר הטלפון שלך, במידה ותרצה לקבל מבצעים, עטבות, סלש, או מידע רלוונטי, על טיפול בתחום הפלסטיקה. ומשם בעצם אנחנו מביאים ליד חם, חברים שלי, ליד חם. הבאנו באותו יום 10 אנשים שהצטרפו לקבוצה, מתוכם אחד ישיר, יש לנו יחס המרה של 10% לליד רלוונטי, שיכול להיות לנו 200-300 שקלים בגוגל. אז קודם כל אתה צודק, ויש עוד אופציה אחת לעשות. יש אופציה לחבר את השאלות בכניסה עם תוסף שנקרא Group Funnels, אתה יכול לחפש בגוגל. את זה אני לא הכרתי, מה זה? לא הכרת? לא. האמת, אני יכול להביא לך גישה כזה המייל שלי, אתה בעצם מחבר את התוסף, אמיתי. כן. ואז אתה יכול בעצם באוטומציה עם זאפייר, למשוך את האנשים, לחבר את זה לשם התפוצה, וכל המיילים שמשאירים, אתה אוטומטי מדבר אליהם, וולקאם. לא מאמין לך, מדהים. לא הכרת את זה? מדהים, לא הכרת. אתה רואים, אני גם לא מדברים תוך כדי מיטולית. אז אנחנו עושים את זה כל הזמן. גרופ פאנלס? גרופ פאנלס, כן. אנחנו נשים לכם פה גם את השמות של הדברים שאנחנו אומרים איך מגיעים בעצם לאנשים שהביאו עניין? דיברנו על מגנט לידים. נכנסים אנשים. אוקיי. ועכשיו מה שעשינו, שמנו את הפיקסל הזה. אוקיי, אגב, מי שיש לו שאלות לגבי הדברים האלה, יש לי שיעור מוקלט שאני מדבר על פיקסלים, שלחו לי הודעה בפרטי או שתעשו. הוא עושה את הרק. יש לי כל החיים שלי מוקלטים ב-VOD אינטרנטי. מה שהוא אומר, הוא עושה בלייב. הוא אומר, תביאו עוד אנשים, הוא ישר שולח אותם לאנשים. אני אשלח לכם את השיעור הזה בחינם ממני, בגלל טוליק, בזכות טוליק. ואני אשלח לכם בעצם איך עושים בעצם את הפעולה הזאת של הטמעת הפיקסלים, ואז ברגע שיש לנו את הפיקסלים האלה בפנים, אנחנו יכולים לדעת, לצורך העניין, בן אדם שנכנס אליי לתוך האתר אינטרנט, הוא רלוונטי, הוא מכיר אותי, ואז פה אני מתחיל לדבר לו דברים שיניבו לי כסף אמיתי. זה אחד. דבר שני, יש לנו היום בפייסבוק אפשרות גם לצבוע אנשים חוץ מהאתר. אבל שנייה, לפני פייסבוק. בואו, יש לך ניסיון במרקטינג?
בטח. בטח. ואתה חייב. אנחנו מדברים על מרקטינג, לאנשים לא יודעים מה זה. נכון. מה באמת הטיפ לבעל, למישהו? כמה אימיילים, סדרת אימיילים? יש לי טיפ אחד ביום שאני, כל יום. זה אגב מדהים, זה כלי מדהים שלך. אבל זה גם להשקיע המון המון זמן. נכון. לא כולם יכולים עכשיו להשקיע כל כך הרבה זמן. יפה. יש לי פתרון. פתרון מדהים, פתרון שנקרא פתרון אוטומציה, אוקיי? איך אנחנו עושים בעצם אוטומציה בתחום הדיבור מיילים, בשביל לקדם בעצם את הדבר הזה, בלי להתאמץ יותר מדי. פעם אחת עבדנו על זה, זהו, זה נגמר. אוקיי. מה שאנחנו צריכים בעצם לטובת הדבר הזה, אנחנו צריכים בעצם בן אדם שישיר את המייל שלו. נכון. בשביל לקבל. אז מה אנחנו עושים? לצורך העניין, אם אתם רואים פה, גם בקבוצה, אגב, תודה טולי כשאתה מאשר זאת, בתוך הקבוצה יש את הכלי שאני בעצם, אנחנו מדברים, נדבר עליו במוד מעט, היורל שורטנר. עשיתי לכם ממש קורס ששווה כמה אלפי שקלים בחינם, ומי שרוצה לקבל את הקורס הזה, הוא בעצם משאיר את המייל שלו. בתוך עמוד שאני מפנה, גוגל פורמס. את הגוגל פורמס הזה בעצם עונה על כמה שאלות שגם רלוונטיות עבורי כדי להשתפר. כמו למשל, אתה מתעסק בעולם הכתבות? כן או לא. אתה מתעסק בעולם השיווק? כן או לא. ועוד כל מיני שאלות כאלו ואחרות. ובעצם משאירים את המייל שלהם. בערך שהם ישאירו את המייל, אני מתחבר, אני מדבר נטו פרקטית עכשיו. מתחבר למערכת דיבור. במקרה שלי זה מערכת שקוראים לה דואלי. המערכת הזאת היא מאפשרת לנו בעצם לייצר תבניות של מייל שבן אדם מקבל. מערכת דיבור שלך, דואלי? לא, מערכת דיבור הזאת היא לא שלי. אז אם לא שלך, אז יש לי המלצה למערכת דיבור, סנפוקס, מה שאני מדמר. אוקיי. שם לכם לינק, אחלה, נמשיך. יאללה, מהמם. ובעצם, דרך הדואלי, אני בעצם יוצר לה, קודם כל, תבניות. התבניות האלה בעצם זה אומר, מייל ראשון, מייל שני, מייל שלישי, מייל רביעי, מייל חמישי. אני יכול לתזמן אותם בעצם לפי זמנים מסוימים. ו בעצם ברגע שבן אדם משאיר את המייל שלו, אוטומטית הוא מקבל את המייל הראשון. אצלי במקרה שלי המייל הראשון זה ארבעה שיעורים האלה, הקורס הזה שאני מחלק אותו בחינם בשביל שאנשים יכירו את המערכת, ועל הדרך הם לומדים ערך מוסף אדיר. עוד פעם אני חוזר אחורה, דיברנו על ערך, מוסף שהם מקבלים בשביל להשתמש בכלי, והם משאירים את הפרטים שלהם, ואז בעצם זה מגיע להם באופן אוטומטי. זה מה שעשיתי בעצם דרך המערכת של הדיבור. במקביל, המערכת של הדיבור, כל מערכת דיבור היום חכמה יודעת, לבוא ולהגיד על האנשים האלה מי הם. זאת אומרת, האם הם אנשים שמעורבים, האם הם ביטלו את ההרשמה, האם הם רלוונטיים, ואז אתה יכול על פי סגמנטים בעצם לקחת את הדבר הזה ולדעת על פי כל סגמנט מה קורה הלאה. זאת אומרת, שאם הבן אדם הזה, הוא קרא את המייל ששלחתי לו, והוא ביצע פעולות, נגיד, הוא ביצע מעל 4 קליקים, תשלח לו מייל שני. מתי נשלח את המייל שני הזה? אחרי שבוע. מה המייל השני אומר? בהמשך למייל הקודם ששלחתי, הנה עוד טיפ קטן ממני. הוא קיבל עוד טיפ קטן ממני. כבר שבועיים הבן אדם מכיר אותי, שבועיים יעקב בראש שלו. אני קצת אסביר, הנו היה בתא שהוא השאיר את המייל, עכשיו זה הלייק, הוא אוהב את התוכן, ועוד מעט מגיע הטראסט. נכון. אז הוא מתחיל בעצם עכשיו, תוך כדי אומר, הוא מתחיל להבין, אוקיי, אני יעקב הזה, אלוף. עכשיו הבאתי לו טיפים בחינם לבן אדם, בן אדם קיבל טיפים ממני בחינם על זה, ועל זה, ועל זה. עכשיו גם הטיפ הבא שאני אביא לו, זה הטיפ שהוא רלוונטי עבורו, וזה טיפ שאני גם אביא לו אותו בחינם, אבל בתוך החינם הזה יהיה פה עוד מוצר, שבמקרה גם אני הבעלים של המוצר הזה. אז אם מה שהבאתי לו פה, אני דחפתי לו משהו במקרה, דחפתי משהו שהוא לא טוב, לא. זה משהו שהוא רלוונטי כי אני מאמין בו, ואני מוכר רק מוצרים שהם רלוונטיים עבורו, כי אני לא רוצה שהשם שלי יישרף אצלו. ובעצם בתוך המסע לקוח הזה שאנחנו מדברים עליו, הוא קיבל עוד מייל, פשוט שהמייל הזה זה המוצר שלי. מדהים. זאת אומרת שאם עכשיו אני אקח את זה עוד פעם לעומת הפלסטיקה, כי נכנסתי פה לעומת הפלסטיקה, אגב פלסטיקאים, אני מקווה שאתם פה, כי המייל, הלייב הזה בשבילכם, ומי שלא שישתף את זה לקבוצה של פלסטיקאים, כי הם ייהנו מהלייב הזה. אם זה פלסטיקאים, כירורגים, הכל, זה רופא אוזניים, רופא עיניים, רופא לשינוי מין בתאילנד, הכל, זה יכול להיות באמת להכל, ובעצם, איפה היינו? אני באתי את עצמי עכשיו, ובעצם עכשיו אנחנו חוזרים, אם אני הייתי פלסטיקאי, אז הייתי במייל הראשון, מביא להם מדריך איך לבדוק, האם אור הפנים שלך מתאים לניתוח ככה וככה, נגיד. או האם, אם את מעל גיל 35, את חייבת לקרוא את הדבר הבא בעולם הפלסטיקה. לצורך העניין, אני מביא עכשיו מאמר שמדבר על גיל 35 פלוס. עכשיו, זה מאוד פשוט גם עולמות פייסבוק. אתה הולך לפייסבוק, מגדיר 35 פלוס, קמפיין רוץ. עכשיו, מי תקבל את זה? רק מי שמעל גיל 35. איזה קטע. או מי ששקרה. כן, בדיוק, ואז אתה. אבל לא, איזה קטע, אני מעל גיל 35. זה רלוונטי לי, בום, נכנסתי. בערך שתעשת את הבום, כניסה הזה, פה אנחנו מפעילים את הפיקסלים שלנו, את הדיבור שלנו, ופה היא מתחילה להיות גולשת, לקוחה פוטנציאלית, במסע לקוח שלנו. ואז מפה אנחנו מתחילים בעצם לדבר, כמו שאמרנו, ערך מוסף, ערך מוסף, ערך מוסף, ניסיון למחירה. לא הצלחנו למכור, לא קרה שום דבר, ממשיכה עוד פעם, חוזרת אחורה חלילה, תבנית אחת, תבנית שתיים, תבנית שלוש. זה בעצם הסגמנטים של הקמפיינים שהם מיועדים לכל קהל מסוים? בדיוק.
זה סגמנט בדיבור. אז יש, בדיוק, זה סגמנט בדיבור. בדיבור אתה בעצם יודע מה הייתה הפעולה. נכון. נגיד, לחצו על מידע, אבל לא קנו, אתה בעצם מביא למלך הזה, כאילו מתפצל כזה. בדיוק. זה אני לא יודע לעשות. זה כל מערכת דיבור הם יכולים לעשות את זה. אנחנו נעשה אולי זה, נעשה עוד אולי עוד אולי בעתיד שנסביר על הדבר. מקוסטה ריקה. תעלה אותי למסך כזה מאחור. למה לא? אני עם הקוקוס כזה. אגב, שתדעו, וחוץ ממה שאנחנו מדברים, גם כל הדבר הכי חשוב היום, אני רואה שיש לנו כבר כרגע 54 תגובות, הדבר הכי חשוב היום באמת בעולמות של השיווק הדיגיטלי, אל תשכחו שאתם נמצאים ביחסים דיגיטליים, אתם ביחסים עם הגולשים שלכם. כל מי שצופה בכם כל הזמן, תמיד זה דו. זה לא, אתם לא במקום אחד, אתם לא מול עצמכם, אתם מול אנשים שהם הולכים להגיב, אתם מול אנשים שהם רואים אתכם ואתם צריכים להניע אותם לפעולה. למה להניע אותם לפעולה? כי ברגע שפייסבוק או אינסטגרם או כל המערכות האלה רואות בעצם שהאלגוריתם מתחיל לזוז, שזה נהיה משהו שנהיה ויראלי, נקרא לזה חברתי, אוטומטית, המחיר שלנו לפרסום, המחיר שלנו לאלף חשיפות יורד, ואנחנו מקבלים עוד חשיפה, או א' זול יותר, או ברמה האורגנית. אז זאת אומרת שיש פה עכשיו 54 תגובות, אנחנו קיבלנו בעצם עוד חשיפה, דחף אותנו פייסבוק, לעוד אנשים רלוונטיים. עכשיו, חוץ מזה גם, תנסו גם תוך כדי לשלב שיח עם הגולשים שלכם. נגיד בן אדם עכשיו נכנס לכם לאיזה סרטון, כמו שעכשיו אתם איתנו לצורך העניין, הנה אני רואה, שני מזוז, רשמה לנו, אני רוצה מדריכים בחינם. אז מה שאני עושה, אני הולך לשני מזוז. אוקיי, זה למדריכים בחינם. הנה בואו בבקשה בלייב. שני מזוז רוצה מדריך בחינם, ואני אומר לשני, שנייה אחת. בבקשה מדריך בחינם. בלייב. הכוונה היא לעשות, זה עוד פעם, זה עוד פעם, ריל טיים מרקטינג. הנה, כן, בדיוק. הנה, איך באמת מטמיעים צריכה לאתר שלי. אני קודם כל, אני רושם. פיקסל צריכה לאתר שלי. נכון. אני רושם בדבר ראשון כאן, אשמח לשלוח לך. יותר מאוחר. יש עוד תגובה אחת, כבר עלה ל-55. אני שולח עוד תגובה אחת, כבר עלה ל-56. אני יכול... ואז בעצם מה שקורה, פייסבוק אומר, רגע, תעצור. אמני, אני רשת חברתית. כן. מה זה פייסבוק? פייסבוק זה רשת חברתית. אינסטגרם זה רשת חברתית. טיק טוק זה רשת חברתית. וויינט זה לא רשת חברתית. אבל יש לכם בפנים את התגובות, שגם שם הופך להיות חברתי. בסופו של דבר, כל העולמות האלה זה עולמות חברתיים, שהמטרה שלהם לגרום לפייסבוק להרוויח כמה שיותר כסף על חשבוננו. ואיך זה קורה? כשאנשים נמצאים בתוך האפליקציות ובתוך הרשתות שלהם. אז את מי הם מעלים ללמעלה? את מי שהפוסטים שלו יותר חזקים, את מי שהעמודים שלהם יותר חזקים. אז המטרה בסופו של דבר, מצד שלכם, זה לעודד אנשים להגיב ולהגיב להם בחזרה. בסדר? בואו נדבר שנייה על העניין של... יש לנו שתי דברים. הקמפיינים סגמנטים בפייסבוק. נכון. איך בעצם זה עובד בפרסום ממומן שאתה עושה סגמנטים? נגיד, אתה מפרסם כרגע לקהל קר. נכון. מה זה קהל קר? נשים מעל גיל 35. נכון. מה הלאה? יפה. עשיתי פרסום בפייסבוק, אוקיי, גם לזה יש לי שיעורים. שלחו לי הודעה, אני אשלח לכם. שיעורים להכל. יש לי שיעורים להכל. הוא גם לימד פה ליד פעם. באקריו, כן. באקריו, 100 שקל בבקשה על כל פעם שהווידאו זורים אותה. איזה שתי, יש לי גם פרסומת לפטר את ציפורון, סתם. יש לי. מה שאני בעצם באתי להגיד לכם עכשיו, נכנסים לתוך פייסבוק, ובתוך פייסבוק יש לכם מערכת קהלים, אוקיי? זה נקרא ODS Center, אתם נכנסים לשם, ואתם יכולים בעצם לקחת את הסגמנטים הרלוונטיים עבורכם. לצורך העניין, בן אדם שצפה מעל 30% מהסרטון, הוא רלוונטי עבורנו. למה? כי הוא צפה, הוא יודע מי אנחנו, הוא כבר מכיר אותנו. בום, פרסום, אני יכול להריץ לו פרסום שאני רוצה. להבדיל, אם אני אריץ עכשיו לבן אדם שלא מכיר אותי, פרסום, הוא יגיד מי זה הבן אדם, ידפדף אותי הלאה, אבל אם האישה הזאת, בת 35 פלוס, ראתה את הסרטון שלנו שאנחנו מדברים על איך לעשות ניתוח פלסטיקה נכון, והיא כבר יודעת מי אני, היא תהיה קהל חם הרבה יותר. לכן הנה בום, יש לנו קהל אחד, קהל אחד שקבל קמפיין. עוד קהל יש לנו, קהל שעשה לייק לדף שלנו, אם עשה לייק לדף הוא רלוונטי, כי הוא עשה לי לייק, הוא רוצה לעקוב אחריי. לגמרי. עוד קהל אחד קיבלנו, עוד קהל אחד שנכנס לאתר שלי, עוד קהל רלוונטי. נכון. אני יכול ליצור בלי סוף קהלים דרך הדבר הזה. עכשיו בוא אני אגיד לך עוד משהו יותר טוב מזה. אנחנו הולכים לתקוף אותם מכל מקום. איפה אתם תראו את זה? לצורך העניין באיביי. כשנכנסתם לאיביי ורצים לקנות הילד שלכם מוצץ, ולא קניתם. לא קניתם. מה יציג לכם בפייסבוק? כן. המוצץ עדיין על המדף, מחכה. אפילו בוא נקרא את זה לעולמות אחרים עכשיו, נפתחו החופשות שלנו, ויש את החופשות, יש בוקינג, תחפפת המלון. וואו, המלון בזנזיבר עדיין מחכה לך, נשאר חדר אחד אחרון. ביוטיוב, במאקו, בפייסבוק, איפה לא? איפה לא? מה זה נקרא? זה נקרא, חברים, רימרקטינג, זה אנחנו עושים על ידי צביעת הקהלים. כל הדברים האלה אפשר לעשות היום בעולמות שלנו. עכשיו, זה לא שפייסבוק שומעים אותנו, מקשיבים לנו, יכול להיות שכן, אבל זה פעולות מאוד מאוד פשוטות של צביעת קהלים. ברגע שצבעת את הקהל, אני בא ואומר, בכל דבר, אני בא ואומר, אם הוא צפה לי כאן, תציג לו את זה. אם הוא נכנס לכאן, תציג לו את זה.
ואם אנחנו הולכים את זה יותר קדימה... בואו נדבר על הכלי שלך בעצם, איך הוא עוזר, יואל השורטר, יש לכם לינק פה למטה... נכון, תציג, יש לנו בעצם... לא שמנו, אבל יש פה למטה את הלינק ליואל השורטר. אוקיי, מצוין, בואו נדבר על... מה עוזר בעצם? בגדול, בגדול, מה יואל שורטנר עושה? יואל שורטנר בעצם זה כלי שמאפשר לנו פעם אחת למדוד נתונים, זאת אומרת, לא כולם מבינים בעולמות האנליטיקס, ומעבר לעולמות האנליטיקס, גם לא כולם יכולים למדוד דברים שהם לא שלהם. ה-URL Shortener בעצם מאפשר לכם לקחת לינק, שהוא לא שלכם או שהוא שלכם, ולדעת מאיפה אנשים נכנסו ללינק הזה. נגיד אם פרסמתם את הלינק הזה בפייסבוק, באינסטגרם, בטוויטר, בלינקדין, בוואטסאפ, או כמו שעשיתי עם השלט של הדירות. אני שנייה אגיד, ה-URL Shortener זה סוג של ביטלי משוכלל, נכון? נכון, אסטרואידים. אסטרואידים. כן. אז אוקיי, נכנסים מכל מיני מקומות, אתה בעצם רואה מאיפה נכנסו לך, נכון. מאיזה מדינות נכנסו לך, נכון. ואתה גם רואה מה הם עשו? מה, אתה רואה, לא רק שאתה רואה גם מה הם עשו, אתה יכול לראות א' מה הם עשו, ואתה יכול להטמיע פיקסלים, שוב, אתה יכול להטמיע פיקסלים של פייסבוק, של בתוך גוגל. בתוך ה-URL. בתוך ה-URL, למרות שזה לא שלך. וואו, זה לא ידעתי. אני לא יודעת? לצורך אני מחשב, אני... לא ידעתי. בוא, אני פלסטיקאי הרי. נכון. אני לא איש שיווק, אני פלסטיקאי. אתה לוקח כתבה בכלל כללית למאקו. נכון. אתה שם אותה עם הלינק הזה מקוצר כמו ביטלי, אבל יואל שורטר. מטמיע או פיקסל, ובעצם אתה אפילו לא עושה כתבה, אתה חוסך לעצמך כסף בכתבה. נכון. ואתה בעצם... סובל לך קל. עכשיו, זה דיברנו רק על ה... זה דיברנו רק על העולם הזה של ה... של הצביעה. הנה, בוא נכנסתי לגוגל וחיפשתי כתבה על פלסטיקה, זה יכול להיות כל דבר. ומצאתי ציטוט, העיקר שאף קטן, בני הנוער שמחליטים לעשות ניתוח בגיל צעיר. בוא נה, זה מעניין. אני, אם זה היה רלוונטי עבור, הייתי נכנס. עכשיו, זה לא כתבה. אתה אומר לו בן נוער. כן, אבל זה לא כתבה שהיא שלי. זה כתבה של מישהו אחר. לקחתי את הכתבה הזאת, שמתי אותה בתוך ה-URL Shortener. ובעצם מה שקרה, אני יכול לצבוע את כל מי שנכנס. כל מי שנכנס, אני יודע שהוא מתעניין בדבר הזה, אני שומר אותו אצלי ואני יכול לפרסם לו. מדהים? כן. עצור. ראית מישהו הגיע מסע לקוח. אלן, טולי, פנו אותי, אנחנו ספק... אתה מבין את זה? מסע לקוח בשידור חי. בלייב. בלייב. עכשיו, לא רק שאתה יכול לצבוע את הבן אדם, אתה יכול גם בלייב באותו רגע לשים על המסך דברים. כמו למשל, אתה יכול לשים טופס לידים על הכתבה. זאת אומרת, בינם עכשיו נכנס לקרוא את הכתבה על העיקר שאף קטן, ואתה שם למטה, כמו באנר שאומר, האם רוצה לקבל ייעוץ על ניתוח פלסטיקה, חץ כאן ותשאיר פרטים. אני יכול להוסיף פופ-אפ באתרים שהם לא שלי, אני יכול להוסיף באנר כזה באתרים שהם לא שלי. עוד פעם, אני לא המלצתי לכם לעשות את זה, אל תעשו את זה, אתם יכולים לעשות את זה. אבל בסופו של דבר אני הייתי ממליץ לעשות את זה על משהו שהוא שלנו, אוקיי? לא ללכת לכיוונים שהם יותר מדי קיצוניים. ובעצם להגדיל את ההמרה. מבדיקה שעשינו לאחרונה, גילינו שקיבלנו עוד 50% המרה נוספת. מה הכוונה? המטרה שלנו הייתה, בכתבה שעשינו בוואלה, להביא קליקים. עשינו בדיקה על כתבה אחת שהיא עם הלינק, עם ה-URL Shortener ועם הפופ-אפ. ואחד שהוא בלי. ובעצם בזה שהיה עם הפופ-אפ הזה, קיבלנו עוד 500 קליקים יותר. זאת אומרת, במקום 1,000 קליקים, קיבלנו 1,500 קליקים. זאת אומרת שקיבלנו עוד 50% המרה שלא הייתה לנו. מדהים. למה בעצם זה קורה? כי אנחנו בעצם תופסים לבינם את כל העין עם הדבר הזה. עכשיו, חוץ מזה שצבעתי את הבן אדם, חוץ מזה ששמתי לו את הפופ-אפ למטה. זה ידוע דרך הפופ-אפים האלו מאוד משהו, גם באתרי לידים רגילים, הפופ-אפים האלו מאוד קופצים לעין, אנשים לא רוצים להתאמץ. הם רוצים שיהיה להם הכי נוח, הם לא יתחילו לך, פופה, פופה, אני אשיב פרטים. בדיוק. דוד, גם אותך אנחנו נעדכן במדריכים, רק תשלח לי איזה, כי דיברנו פה על הרבה. אנחנו נשלח לכם הכל. אז בעצם אנחנו דיברנו על העניין הזה של המערכת, שהיא מגדילה בעצם, א', אנחנו מודדים יותר טוב, אנחנו יכולים לצבוע את הקהלים האלה. עכשיו אני אומר לכם, המראה שלכם תהיה הרבה יותר טובה ברמה שאתם תפסיקו לבוא, ולקבל לידים של דוד, מה קורה? אני קשר לך, קישרת לי פרטים בטופס, ואז אומר לך, איזה טופס? כן. זה, אתם מכירים את הקטע הזה שמגיעים לידים שהם חרה לצורך הנה? כי הם לא מכירים אתכם, הם לא יודעים מי אתם. ובאלה שהם ישירו את הפרטים, זה פחות רלוונטי באותו רגע, כי מאוד קל להשאיר להם בפייסבוק ליד. אתה לוחץ אשר בום, ישר פרטים. נכון. אז זה לידים שהם לא טובים. שמו פה לינק, מתן שם פה את הלינק בתוך התגובות שהיו על השורטנר. תודה מתן, איתי, תודה רבה לך, דוד, תודה, שלי, גם לך תודה, כולם רוצים מדריכים, בואו, כולם רוצים, יש חינם, כולם באים, אבל חברים, רק תיישמו את זה, באמת, רק תיישמו את זה, וזה מאוד מאוד חשוב. אנחנו מתקדמים לסוף, בואו ניתן כמה טיפים לסוף, לאנשים באמת על כל העניין שמסע לקוח. כל מה שדיברנו. כל מה שדיברנו, בואו טיפים בתכלס, שלך שינו דברים בעסק, דברים שאתה יכול לגלות פה בשידור חי. שלא גילית אף פעם. קודם כל, תתחילו ותחשבו שאתם, יש לכם את העסק, תתחילו קודם כל להכין דברים שיש להם ערך מוסף לבן אדם שלכם.
אתם לא רוצים להרוויח כסף על הלקוח הזה, אתם רוצים לעזור לו. הנה, בוא נלך מה שאנחנו עושים כרגע. אתם רוצים לבוא ולעזור לו. זאת אומרת שאם אנחנו עוד פעם, אני הולך על הפלסטיקאי, אני הייתי קודם כל מכין 50, 60, הגזמתי, חמישה, שישה מדריכים של עולמות הפלסטיקאי, איך לדעת איך לבחור פלסטיקאי נכון, מה חשוב לדעת לפני ניתוח, מה, כל הדברים האלה שיש להם ערך, והייתי מתחיל לחשוב איפה אני מדבר אותם, באיזה קהילות, יש קהילות רלוונטיות בפייסבוק שאפשר להיכנס אליהם. בן אדם שיקבל את המדריך הזה, הוא בעצם, אנחנו נצבע אותו, כמו שאמרנו, הוא עובר שלב אחרי שלב, אנחנו נצבע אותו. הבן אדם הזה שנצבע אותו, אנחנו רק נתחיל לדבר לו. אבל הדבר שהוא הכי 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 חשוב בכל מה שאמרתי, זה קודם כל לבנות את המיתוג הנכון, זה לעשות כתבות, אתה אמרת שאתה עושה כתבות אצלכם? כן. אז מי שרוצה כתבות מוזמן לפנות לטוליק. וואלה, ישראל היום, רשת, כל האתרים, חדרי חדרים, מקור ראשון. ואגב, זה גם תומך ב-SEO, זה גם עוזר לאתר לעלות למעלה. נכון. ולפני הכתבה, קודם כל, שיהיה לכם אתר אינטרנט, חברים, אתר אינטרנט לפני הכל, כרטיס ביקור דיגיטלי שתוכלו להפיץ אותו, לבנות את האתר, להכניס בפנים ממליצים, לבנות עמוד פייסבוק טוב, להיכנס לקהילות, אין מה לעשות, זה עבודת נמלים, אבל זה מה שיביא לכם את הלקוחות הטובים. אוקיי, לעשות כל, לא לדלג על שום שלב במשפח הזה שנקרא מסע לקוח. ממש, להתחיל לבנות המותג שלכם מאפס, לעשות כתבות, אתר אינטרנט, כרטיס ביקור דיגיטלי, להיכנס לקהילות, לעשות עמוד פייסבוק. אפילו אפליקציה יכולים לעשות. גם לעשות גם אפליקציות? אפליקציה עכשיו גם יכולים לעשות. זה הכל בן אדם עושה. אפליקציות. רק הדבר הבא זה חללית לחלל. חללית לחלל, אבל שידור חי בקבוצה. כן, הכל יהיה, ואז חני נמכור את הספרים שלה גם בפנים פה, זה גם יהיה חלק מה זה. האמת יכול לראות טוב בחלל, אין להם חשיפה לספרים. נכון, אבל קשר עם סבתא גם. ספר ראשון. בחלל החיצון. אוקיי, אז בעצם דיברנו על הנכסים שלנו, לבנות את המותג, לבנות נכסים דיגיטליים. מעבר לכך, לעשות את הכתבות שגם עוזר ב-SEO. אגב, ב-SEO גם יש לנו את המדריכים של שמול, נכון? הוא גם בקבוצה. מדהים, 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 מדהים. גם איך לבנות נכסים, גם איך לעשות את כל, להיכנס לכל העולמות האלה. דיברנו על תכנים שהם טובים, לצבוע את האנשים האלה, לדבר להם, וכמובן אמרנו בסוף על הכלי שדיברתי, היורו שורטנר. קודם כל, כל מי שרואה את זה, תירשמו לפיקסל, ויורו שורטנר זה בחינם. נכון, לפתוח משתמש זה בחינם לגמרי. משתמש בחינם, אני אגיד לכם את האמת, כרטיס ביטוג גיטאי לא משתמש, כי יש לי באתר את זה. אבל מי שאין לו אתר, נכון. זה לא נו בריינר. נכון. ויורו שורטנר, אנחנו ממש משתמשים בזה אותו לקוחות, כאילו. נכון. הוא הביא לי את זה, משתמשים. טוב, בואו נגיד שלום לצופים, איך חברים, היה קודם כל? אני קודם כל היה לי מדהים, מדהים, מדהים. אגב, זה לא באמת המסך שאתם רואים, קראת לשם כלבים, זה גרין סקרין. זה לא מסך? זה לא מסך, זה לא... אתה יכול לשים לנו פה עכשיו מסע בין כוכבים? זה ייקח את הזמן. כן, הוא ייקח את הזמן. אז לי היה ממש כיף, כיף לי. תודה רבה שבאת. היה לי תענוג להיות איתך פה. זה אגב המפגש הראשון שלנו פיזית. שאני, בגלל זה אני באתי, אגב. בגלל זה אני באתי בגלל שזה מפגש הראשון שלנו פיזית, ורציתי לבוא. אנחנו לא מכירים, פעם שאנחנו נפגשים, אף אחד לא יודע את זה. כן, לא, לא. איזה דינמיקה, איזה דינמיקה. בדרך כלל אתה לוחץ לבן ככה את היד, אני לחצתי לטולי ככה את היד, אנשים אולי לא יודעים את הגובה שלך. אנחנו לא יכולות את זה, פשוט בטלוויזיה. הגובה שלו הוא יפה מאוד. טוב, אחלה, אז ניפרד? כן, זה עצוב, אבל כן. תודה רבה חברים, חברים, אבל לא נפרדנו לגמרי. כל מה שאתם רוצים לשאול, לגבי כל מה שדיברנו, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי, לטוליק בפרטי, לשאול בקבוצה, אגב, קבוצה מדהימה. הכרנו משם המון אנשים, וזהו. תודה רבה. במסע לקוח הבא, להתראות חברים. ביי ביי.